המזכ"ל היוצא של האו"ם, באן קי מון, נחשב לחלש במיוחד. שגרירים לאומות המאוחדות אומרים שהוא חסר כישורי הנהגה, חלש בניהול סכסוכים בינלאומיים ונטול כריזמה. I have my own charisma, I have my own leadership style. די סביר שיש קשר בין כישוריו לבין הליך הבחירה שלו. התהליך של בחירת מזכ"ל האו"ם היה לחלוטין לא דמוקרטי, אפילו הייתי אומר די מושחת. נפגשות ארצות הברית ורוסיה מאחורי דלתות סגורות בחדרים מלאי עשן, ובוחרות בעצם את המזכ"ל של האו"ם. שמרי צמרת הוא חבר מועצה בתנועת הפדרליסטים העולמית, שהיסודות שלה נטועים בעשורים הראשונים של המאה ה-20. מי שהניחו אותם הם מייסדי התנועה, אלברט איינשטיין ומהטמה גנדי. Of course I believe in one world, and how can I possibly do otherwise? כשגנדי דיבר על עולם אחד, הוא קיווה להקמת מוסד בינלאומי חזק שישקף את השאיפה הזו. אלברט איינשטיין, שותפו לתנועת ההמונים, ביטא במכתב פתוח לאו"ם ב-1947 את אכזבתו מחולשת המוסד שהוקם לבסוף, בעיקר על חוסר הדמוקרטיות שלו ועל כך שהכוח מרוכז בידיים של חברות מועצת הביטחון, המדינות החזקות. המאבק ההוא של איינשטיין וגנדי זוכה לעדנה וגם להישגים בגרסת 2016 שלו. פעם הראשונה בהיסטוריה של האו"ם, מזה 70 שנה, הוצגו קריטריונים לתפקיד של מזכ"ל האו"ם. בפעם הראשונה הייתה רשימת מועמדים פומבית, והיו שימועים. זאת אומרת, האנשים שעמדו להיבחר להיות מזכ"לים של האו"ם, קיבלו שאלות. והתוצר של התהליך הוא אנטוניו גוטיירס, מזכ"ל האו"ם הנבחר, לשעבר ראש ממשלת פורטוגל. I will be doing my best to act as a convener, an honest broker, someone trying to bring people together and make people understand that whatever divisions might exist, now it's more important to unite. It's high time to fight for peace. הוא עצמאי, הוא חכם, מדבר טוב, הוא בן אדם שלא מפחד לעמוד מול ארצות הברית ומול רוסיה ולייצג את החלשים בעולם. וכל הדברים האלו בעבר, זה היה דברים שפסלו אותך מלהיות מזכ"ל האו"ם. אלה רק ניצנים של הצלחה מבחינת מובילי המהלך לשינוי ולחיזוק האו"ם. הקרב הבא הוא על הוספת נציגות למיעוטים באו"ם. כשנציגים של מדינה מסוימת נקראים לדבר, שגם לאנשי האופוזיציה, אנשים שחושבים אחרת מהשלטון, תהיה זכות להשמיע דעה בפני הקהילה הבינלאומית, מבלי שזה ייראה מוזר למישהו, ומבלי שזה יחשב לבגידה. מניו יורק, אסף ליברמן.